אז אמרתי שמותר לנו להסתפר ולהתגלח כל בין המצרים. היה איזה חכם אחד, שבוע שעבר, סיפרו לי, שהוא אמר שמנהג שלנו להחמיר, הספרדים לא מסתפרים מבין 17 בתמוז עד תשעה באב. איפה זה כתוב? חיים פלאצ'י כותב במועד לכל חי, שהמנהג של הספרדים להקל בדבר הזה. ספר רוב דגן כותב להקל בדבר הזה. מרן האחידה כותב גם כן, כותב להקל בדבר הזה. אז למה להחמיר? וככה מנהג מרוקו, ככה מנהג טוניס. כל הכבוד לתוניס ולמרוקו. אנחנו נמצאים עכשיו בארץ ישראל. יש לנו באבקת רוכב בסימן ר"ב. מרן כותב, הולך ממקום שנהגו למקום שלא נהגו, או איפכה, מקום שלא נהגו למקום שנהגו, שלא על דעת לחזור למקום ההוא, מי רוצה לחזור לתוניס? מי רוצה לחזור למרוקו? ודאי שלא, נכון? גם לא יקבלו אותנו שם. הולך ממקום למקום, שלא על דעת לחזור, עושה כמנהג המקום שבא לשם. ואפילו למעולים החדשים התרבו על הוותיקים, כמה בתיל, זה מרן. מי יש לנו רבותיי בדור שלנו? איזה חכם יכול לחלוק על התשובה של אבקת רוכל? למה מי חולק עליו? יש אמנם פנים מהירות, גאון אשכנזי, לפני 300 שנה, ומהי חזית? איך אתה יכול לתפוס את דברי הפנים מהירות? אשכנזים עושים כמו הפנים מהירות. אנחנו הספרדים קיבלנו הוראות מרן השולחן ערוך. בכלל זה קיבלנו מה שהוא כותב. אומרים לא קיבלנו הוראותיו בתשובה. בסדר, לא קיבלת הוראותיו, אבל הוא כותב את זה בתשובה. מי חולק עליו? פנים מהירות, מהי חזית? מי לנו גדול ממרן הבית יוסף? אז מה תגיד לי מנהג? כשתחזור למרוקו, כשתחזור לתוניס, תעשה מה שאתה רוצה. אתה נמצא כאן בארץ ישראל, כמה בתיל. כמה מרן, האבא זכר צדיק לברכה, מסר את נפשו לדבר הזה, שכאן בארץ ישראל יעשו כולם אגודה אחת. לא, התימנים יעשו ככה, והמרוקאים ככה, והתוניסאים ככה. למי נשאר מרן השולחן ערוך? לפרסים נשאר השולחן ערוך רק? לא. כל עם ישראל, כל העדות כולם. תראו ספר צדקה, משפט ביעקב. היה בדין בפס לפני 200 שנה. הוא כותב, ואפילו 1000 פוסקים יחלקו על מרן, קיבלנו הוראות מרן. אין דבר כזה רבותיי. 1000 פוסקים יחלקו על מרן, אני לא מצאתי. גם 100 לא מצאתי. זה שום גוזמה. יש אחד אמר, מישהו אומר 1000 פוסקים קיבלנו הוראות מרן, הוא צריך טיפול פסיכיאטרי, זה שיגעון. למה טיפול פסיכיאטרי? רבה של עיר פס, הוא צריך טיפול פסיכיאטרי חס ושלום, וכמה אחרונים העתיקו אותו. רבי יוסף חיים ורב פעלים כותב, קיבלנו הוראות מרן, אפילו 100 אחרונים יחלקו עליו. יש דבר כזה 100 אחרונים? זה לשון גוזמה. בא להגיד לך, תראה, כל כך חשיבות דברי מרן, השולחן ערוך, אפילו 1000, אם ימצא, אפילו 100, לא שומעים להם, שומעים למרן השולחן ערוך. מרן פסק שמותר להסתפר, מותר להתגלח, כל הוויכוח היה השבוע שחל בו, לא על ראש חודש, אותו חכם אמר ראש חודש, רק אם בלבל בזה. כל הוויכוח היה על שבוע שחל בו, ועכשיו למדנו מהפוסקים שהשנה אין לנו שבוע שחל בו. אז לא ולהגיד שכל הספרדים צריכים להחמיר, לא להסתפר מ-17 בתמוז, למה? בשביל מה? אם הרב כותב בספרים שלו, ביחווה דעת, בחזון עובדיה, בילקוט יוסף, כתוב מפורש שדעת השולחן ערוך מותר להסתפר, מותר להתגלח. אז איך אתה מורה הלכה נגד מרן? האחידה כותב כמה מקומות, מי שמורה הלכה נגד מרן השולחן ערוך צריך תשובה וכפרה. היה הרב של נתניה, עליו השלום, ודוד שלוש, הוא כתב בספר שלו, חמדה גנוזה. לא הבנתי, למה צריך תשובה וכפרה? ומה עשה? אז הוא פסק להחמיר נגד מרן. מרן אמר שמותר להסתפר, והוא הסתפר, ואמר שאסור להסתפר, החמיר. מרן אמר מותר לאכול אורז בפסח, תבדוק אותו פעם אחת וזה מותר, כי היום לא מצאו חיטים. כל אחד שאל את אשתו, את אמא שלו, יש חיטים היום באורז, כמעט זה לא מצאו, זה מיעוט, זה יותר טוב מהשמיים שאין להם סוף יותר טוב. כן, מרן כותב שמותר, אמרתי בשיעור להחמיר, מה יש? אבל זה נקרא מזלזל בכבוד רבותיו. הוא הקשה, למה צריך תשובה וכפרה? ככה הקשה הרב שלוש. והתשובה היא פשוטה. אם אתה מחמיר נגד אמרא דאתרא, נגד רב שקיבלו הוראותיו, כאילו הרב הזה היה מקל. הוא חס שלום היה מרבני צוהר, חס ושלום. היה מקל. ואתה מחמיר יותר ממנו. זה פוגע בכבוד רבותיו, פוגע בכבוד מרן. כך כותב הגאון רבי יעקב פרצ'י. הוא היה אב בית דין בירושלים לפני 280 שנה. היה גדול הדור בירושלים. אולי בישיבות לא מכירים אותו. מי זה רבי יעקב פרצ'י? אני זוכר מרן לפני 45 שנה, כשהיה רב ראשי תל אביב, הוא היה מזכיר, היה לו פינת ההלכה ברדיו, והיה מזכיר מדי פעם רב חיים פלאצ'י, שאל אותו, זוכר? הרב היה מזכיר רב חיים פלאצ'י, רבי יעקב פרצ'י,
היו חבריי בישיבה, מצחקים עליי. היו בהם אחר כך, מי זה פלאצ'י? מי זה פרשי? מי זה וינטורה? מי זה כל השמות האלו? היום כולם יודעים מי זה פלאצ'י, מי זה פרשי, יודעים מי אלו. היו גדולי הדור היו. הוא כותב שמי שחולק על מרן, פוסק הלכה להחמיר נגד מרן, צריך לזלזל בכבוד רבותיו. לכן רבותיי, תדעו טוב, ההלכה מותר להתגלח, מותר להסתפר, השנה הזו עד כדאי ביום שישי לפני שבת הבאה, לא שתבוא עוד שבועיים, לא להתגלח. שיכנס לצום, שיכנס לתשעה באב כשהוא מנוול, קצת יהיו לו זיפים, קצת בזקן, עדיין לא יתגלח יומיים אז לא מרגישים עליו. אז כדאי, יתגלח ב5 בבוקר ואז יפסיק להתגלח, כל שכן לא יסתפר גם כל שכן, שיבוא לתענית כשהוא ככה נראה קצת מנוול. אבל כל השבוע, כולו השבוע ושבוע הבא מותר להתרחץ ושמפו, מים חמים, מותר להסתפר.